יופי. עכשיו אני אגיד לבר בטעות. אני לא אומר לבר בגוף, אם אמרתי איבר, נגעתם בו עם שתי ידיים. בסדר? בטן. בטן, נשארים ידיים על הבטן. סליחה, אני כאילו ברור. ראש, ברגע שאני אומר אפ, אתם נוגעים בכדור, כן? גב, ברכיים, ראש, אפ! יופי, שימו את הכדור. עכשיו נעשה את זה יותר מהר. ברכיים, ראש, כתפיים, בטן, גב, אפ! פעם אחרונה. עכשיו, תגידו מלמעלה כמוך.